אני שמח להציג את הקמפוס הרב תרבותי הראשון בישראל. מקום שבו כל אזרחי המדינה, יהיו אשר יהיו, יכולים ללמוד ביחד. מקום שבו ניתנת לכל אחת ואחד הזדמנות שווה להצליח. הסטודנטים שלנו בקריה האקדמית אונו מייצגים את הפסיפס הרחב של החברה הישראלית. יהודים, מוסלמים, יוצאי אתיופיה, נוצרים ודרוזים, חילונים, דתיים וחרדים, גברים ונשים. זה לא קורה מאליו, אלא באמצעות עבודה קשה היוצרת תרבות של למידה, שבה כל אחת וכל אחד מכבדים את האחר. על אף ההבדלים במוצא, בדת ובדעות פוליטיות, באונו לומדים עם האחר על האחר. לשם כך נדרשת עבודה, נדרשות סבלנות, סולידריות וחזון. את הקריה האקדמית אונו ניסדנו ב-1995, כאשר הלימודים התקיימו אז בקרוון. כיום, אנו המכללה הגדולה ביותר בישראל, עם 20,000 סטודנטים, מחציתם דור ראשון להשכלה גבוהה במשפחתם. 4,500 סטודנטים חרדים, 800 סטודנטים יוצאי אתיופיה, 4,000 סטודנטים ערבים ישראלים, 50,000 בוגרות ובוגרים, ו-83% מהם מועסקים בתחומים שבחרו ומובילים את השינוי בחברה הישראלית. הסגל המגוון שלנו, המתמחה במחקר רב תרבותי יסומי, נבחר על ידי הסטודנטים לסגל הטוב ביותר בישראל, שנה אחר שנה. גם הארכיטקטורה של הקמפוס החדש שלנו משקפת את החזון החברתי שבו אנו מאמינים. על פני 54 דונם תמצאו אולמות הרצאה, מתחמי ספורט ומוזיקה, מרכזי סימולציה מתקדמים. בקמפוס החדש ילמדו מגוון תחומים, ביניהם מנהל עסקים ויזמות, משפטים, חינוך, מקצועות הבריאות וזרוע טכנולוגית. בנוסף, בקמפוס ישנם מתקנים ותוכניות אקדמיות לאנשים עם מוגבלויות. המלגות שאנו מעניקים נועדו לאפשר לכל סטודנטית ולכל סטודנט הזדמנות שווה להיכנס בשערי האקדמיה. אנו מזמינים אתכם להצטרף לחזון שלנו, שמשקף את התפיסה כי אונו היא בית לאקדמיה שוויונית. בית לכל הישראלים והסטודנטים שעובדים, חיים ובונים את עתידה של מדינת ישראל.